כתוב בפסוק שם, כתוב, נו, זה קשור לפרשה שלנו גם, שמעון ולוי אחים, כלי חמאס וחורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקלם אל תחת כבודי, ארור הפעם כי אז, ועברתם כי קשתה, נכון? החלקם ביעקב, הפיצם בישראל, צ'יביגי, מה זה נקרא החלקם ביעקב, הפיצם בישראל? מה הפשט? אתם יודעים מה הפשט? הכוונה, כתוב שם בפרשים, שיהיה מלמדי תינוקות. שיהיו מלמדי תינוקות. מי מלמד תינוקות? שמעון ולוי? אתה אומר שיש להם ארור הפעם כי אז? אתה אומר שיש כאן מלמד תינוקות שיש לו אש, הוא רק יש לו ריתחה, ואתם יודעים, שיש מלמד שהוא אש, זה בעיה. אחד התלמידים עושה בלגן, פתאום נדבק עליו איזה משהו לפנים, אתה יודע, זה בעיה גדולה. פתאום אתה רואה איזה כף אחת, אבל עשרה זהב מלאה כתורת, אתה רואה בן אדם מתנפח, השם ישמור ויציל. אתה לוקח מלמד, זה בעייתי, סיפרתי לכם, אני היה לי משגיח כזה בישיבה, אחד המשגיחים שעבר, הוא היה אלים, מה זה אלים? מי שעשה בלגן היה תפסו ככה כל השיעור. עכשיו פעם אחת תפס איזה בוחרי כזה קטנצ'יק, כן, תפס אותו, הוא הולך איתו כמו עיתון, לגעת איתו, אז אני בפורים עשיתי עליו מערכון, מאז הייתי ליצן, עשיתי עליו מערכון, ואמרתי, אשרי מי שבא לכאן ותלמידו בידו, ככה עשיתי, זה היה ככה, הוא היה מחזיק לאנשים ככה, מה זה, הקרנף, חבל הזמן, היה קרנף, היה דופק על השולחן, היית רואה את הקפה עולה עם כל העלים, משהו מפחיד, היה קרנף, אתה לוקח רב כזה, אתה יודע שיש לו קצת שפלקות, זה מסוכן לתלמידים, זה מסוכן לתלמידים. רבותיי, אז מה אתה לוקח כזה? אומר יעקב אבינו, טוב, ארור הפעם כי אז, ועברתם כי קשתה, החלקם ביעקב, הפיצם בישראל, שיהיו מלמדי תינוקות. עזוב אותם מלמדי תינוקות. עזוב, רבותיי, אני לא צריך להגיד לכם כמה ילדים סובלים מסריטות מהמלמדים. מה זה, חבל הזמן. פגיעה וכולי. אני מכיר בחור, רבותיי, שעד היום, עד היום, בן אדם כבר בן 40, הוא לא שוכח ויש לו מזה צער. שיום אחד המורה אמר לו, אתה תהיה עציץ, הוא הפריע בשיעור, אמר, טוב, חסר לנו כאן עציץ, אתה תהיה עציץ בשיעור. אז הוא אמר, הולך לפינה ולעשות ככה. הוא אומר, ישבתי כמעט שעה, והוא אומר, אני בן 40. הוא אומר, עד היום אני מתבזה, כן, עציץ, כן, עד היום אני מתבזה. רבותיי, בקיצור, עכשיו הוא גדל, הוא ראה את המלמד שלו, כן, עכשיו המלמד שלו, אתה יודע, כבר איזה עציץ, זה עציץ נקוף, אתה יודע, המלמד כבר גמור לחלוטין, כן? אמר שם, אם היה למה להרביץ, הייתי מרביץ לך, ככה אמר לו, הוא בוגר כבר, לא? אמר, אם היה למה להרביץ, הייתי, למה ככה עשית, למה אתה משפיל? אתה יודע, בן אדם בן 40, הוא זוכר מה היה שהיה ילד קטן. אז מה, ספר לכם, ילד מקבל בומבה לפנים, וזה מלמד? זה לא נעים בכלל, לא נעים בכלל, השם ישמור ויציל, אז מה אתה אומר? לא, ארור הפעם כי אז, עברתם כי קשתה, החלקם ביעקב, הפיצה בישראל, שאם מלמדי, מה הפשט? רבותיי, אז עוד פעם אני אומר, איזה נזק יש לאדם שמקבל ממלמד סתירה, השם ישמור, ואתם יודעים, בעבר שלא היה את זה, היום אוי ואבוי, מלמד היום מרים על ילד יד, אוי ואבוי, יכול להיכנס לכלא, והיום הילדים מדברים וגם ההורים לא רואים בעיניים, אבל, היה לי חבר בכולל, אמא שלו פלפל חבל הזמן, פלפל, מה זה פלפל? לא רואה בעיניים. אז בכיתה ח', הוא מלמד נתן לו סתירה. היא התקשרה לבעלה, אתה באזור? לא, לא באזור, טוב, אני אעשה את זה. הלכה לתלמוד תורה, פתחה את הילד, איפה לו סתירה למלמד וחזרה, והייתה יושב, מה שמפחיד, חבל על הזמן, כן? הילד לא יודע באיזה טראומה הוא נמצא, הוא מהמלמד או מהאימא, חבל על הזמן, כן? חבל על הזמן, שם ישמור ויציל, אני לא רואה בעיניים, מה זה? אמרה לבעלה, טוב, אתה אומר, אני ממנה אותך שליח למול את ה... כן, כן, קיצור, הביאה לו, מה זה, שם ישמור ויציל? וקיצור, רבותיי, שלא נדע מצרות, ילד מקבל מכה ממלמד, זה לכל החיים, שם ישמור, זה לכל החיים, כן, ילד מקבל אלבון, אפילו לא מכה, כן, הוא צועק עליו. למה אתה לפעמים מלמד את זה? אני מרחם על מלמדים, לא מקנא בהם. ילדים חוזרים מהכדורגל, ריח של זיעה, אתה יודע, מלמד לא יכול לישום, אומרת הגמרא, אתה יודע, יש ריח, אתה יודע, של חולדות באוויר, משהו מפריד, חבל הזמן, ואתה יודע, הוא לא מנסה לדבר, וכולם מעצבנים אותו, ואתה בצהריים וחם, ואתה יודעים, בדרך כלל המזגנים בתלמודי תורה, זה המזגנים שתקועים, מכיר את המזגנים? זה לא בקיר. זה מזגנים שכאילו כאלה גדולים כאלה, אתה יודע, כמו איזה רכב של ברזל, אתה יודע, וכאילו זה נקרא מזגן. עכשיו הם עובדים, כאילו ברעש, הם עושים רעש יפה מאוד, כן, בקטע של הרעש, הם עובדים מאוד מאוד יפה, אתה יודע, ואתה עובר לידו כאילו, אתה יודע, מעברי רחם כזה, אתה יודע, אבל הוא עושה רעש כאילו עכשיו, אתה יודע, איגלו, אבל מעברי רחם, ואתה יודע, מלמד מחפש אוויר, ובא חזור מהכדורגל, אתה יודע, וכל הזיעות מתערבבות ביחד, אתה יודע, זה כל אחד לסגנון של הזיעה שלו, אתה יודע, שזיעה חריפה, זיעה יותר חמוצה, זיעה יותר מתוקה, יש, אתה יודע, שזה על מצע אננס, יש על מצע, אתה יודע, ואז נהיה איזה שייק כזה, השם ישמור, והמלמד לא נושם, הוא לא נושם! ופתאום ילד מביא לו איזו יציאה, או שלא לומד או שנרדם לו באמצע, ואז היא חתיכת מטומטם! מסכן הילד שנפל על המלמד, שקיבל את כל הצ'פלקה של הזיעה עם המשנקת של הברנקת שנפל על האונה השמאלית, מה יעשה עכשיו? רבותיי היקרים, ואז הילד הזה מסכן אומר המורה,
מה אני אשם שהם לא התקלחו יומיים? מה אני אשם? ועכשיו אלה זה, יש לו בעיה, זה בעיה, מה זה, שם ישמור ויציל, זה סריטה לכל, מה זה סריטה? לאט גודלים, הכל בסדר, כן, מסתדרים. אבל זה מציק. רבותיי, אז איך אתה לוקח מלמדים? ועושות אותם כאלה, אתה לוקח מלמדים, שהם שימון ולוי, הם ריטרה, זו כך, מלמדים אשכנזים, רגועים. בוקר טוב, תלמידים. נו. שמעתם פעם ספרדים לדבר עם אשכנזים בטלפון? שמעתם פעם או לא? ספרדים, יש! שלום, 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 זיר בשעת, כן. תגיד, לגבי החלון, הגיעו, בבקרים הגיעו, אתה מטפל לי או שאני לא יודע? אין, בצד השני אין כול וזה. אתה איתי? נו. ולא, מה נו? אני אומר, אחי, החלון וזה, הגיע פקח את לו, אתה מדבר, תטפל בעניינים, אחי. תטפל בעניינים, או שאני אטפל בעניינים. נו, אז תטפל אתה. זה הוא סי האש, חבר, ספרדי, חבד את הטלפון, אומר, איזה דפוק אני. הוא אפילו לא מצפצף עליי, הוא לא מצפצף עליך. זה הסגנון שלו, זה הסגנון, הוא רגוע, הוא קר, הכל בסדר. השמע, ואני חייב להורם אותו, לסרוק לו לבית, תפוח של יותר מחירה. רגוע, שלב, בלי עצבים, בלי עצבים, בלי צ'פלקות, בלי דרבקות, בלי חלאולאו, בלי אמזלת, וגונדה דילאיו. מה התשובה? מי יכול להגיד לי מה התשובה, חבר'ה? הופלק, הנה הרבנו היקר. רבותיי, בדרך כלל אדם שהוא עצבני, אדם שהוא מה שנקרא טמפרמנט. טמפרמנט. שיבודינט, שיא טמפרמנט. אתם יודעים מה אפשר טמפרמנט? אש. אדם כזה שיש לו עצבים, שהוא מגיע לסוגיה, הוא חי את הסוגיה. הוא מוריד את הסוגיה, וואח, איך הוא מוריד את הסוגיה. והתלמידים יכולים לראות מה זה סוגיה עם כל הכוח, עם כל הרייד, עם כל האש. בואי ישראל, כתוב, קוסקי רבי אומר את זה. מה קוסקי רבי? אנחנו לוקחים את הסיכון שהמלמד הזה יתעצבן על התלמידים ויעשה להם איזה נזק כלשהו, השם ישמור ויציל, כי ברגע שהמלמד צועק זה בעייתי. אבל עדיין, אם אתה שם את זה, הרב אליעזר שמלמד דרדקיה, כן? הצדיק ברוך שלנו, שיש לו שתי המידות האלה, גם נעים וגם אש. אז אתה שם מלמד דרדקיה שהוא אש, גם שהוא עצבני, גם שהוא עצבני, אם תיקח את המעלות מול החסרונות, המעלות של השטייגן זה הרבה יותר. למה החיות הזאת היא החיות? זה אש, זה משהו מיוחד. לכן, אף על מי שמסודר מדו ונפשי, מקלה וחד גוני, חביבי, יפיצה ביעקב, חכה בישראל, תן לילדים להרגיש. מה זה אש, מה זה שטייגן אמיתי, תן להם להרגיש. כשהאורים של רב חיים ולוז'ין זרק פעם איזה בחור מהישיבה. אמרו לו, אבל מה אתה מעיף אותי? אמרו לו, אתה גוי. אמרו לו, אני גוי? איך אתה יודע? איך אתה יודע שאני יודע? אמרו לו, אני פשוט רואה אותך יושב כאן חודש בשלם בישיבה, ופשוט אתה לומד, ופעם אחת לא התנוענת. פעם אחת! הוא אומר, אם אתה לא מתנעונה, זה בעיה, זה בעיה. יש כאן בעיה, אתם יודעים, יש גמרא מפורסמת בסרט ראש השנה, דף כ"ח עמוד א', הגמרא אומרת, שניים עלו לגרדום, כן? שניים עלו לגרדום. אחד ניצל, ואחד לא ניצל. אני שומע, חבר'ה, שומע הכול. שניים, מה נשמע רבנו? בסדר, מה שלומך? בסדר, מוכנים, הכל בסדר? טוב, שניים עלו לגרדום. אחד ניצל מהגרדום, אחד לא ניצל. אומרת הגמור, למה זה ניצל, זה לא ניצל? זה התפלל ונענה? זה התפלל ונענה. שואלת הגמור, מתפלמה, זה התפלל ונענה? זה התפלל ונענה? אומרת, מה זה התפלל תפילה שלמה? זה לא התפלל תפילה שלמה, רש"י אומר תפילה שלמה בכוונה. אבל ברסלב אומרים, באף שעת זה התפלל ונענה, זה התפלל ולא נענה. אומרים בברסלב, זה התפלל ונענה, נענה, זה התפלל בלי נענה, אין לו נענה, אולי שדעת עם נענה, לא יותר מדי, כן? בלי נענה, אין לו את האש, איפה האש, איפה האש? האש המיוחדת הזאת, זה מה שכתוב אצלנו חביבי. גם שיש לשמעון ולוי אש, שים להם את זה במלמדים, תן, צריכים שיהיה מישהו שיודע להעביר את התורה, שיהיה לו אש. הצורה צריכה לקבל את התורה, היא עוברת על ידי האש, זה התניא.